אומר המסילת ישרים, ככה כותב ספר מסילת ישרים לרמח"ל הקדוש רבי משה חיים לוצאטו, והוא כותב, עיקר הצדקות של האדם בעולם זה הממון שמושג על ידי האדם. איך בודקים את הצדקות שלך? זה איך אתה מביא את הפרנסה שלך, איך אתה מביא את הכסף שלך, מאיפה מקור ההכנסה שלך. וזה בעצם מה שכותב הרמח"ל הקדוש. אם זכה להינקות מהדבר שנקרא גזל, ואין גזל בידו, הגיע למדרגה גבוהה. בין נולד ולא גזל, בין גלגולו הקודם שגזל, בין עבר עבירות בגזל. זאת אומרת, נגע במה שלא שייך לו. זה גזלה. אדם מוציא ספר עכשיו החוצה, כתוב לך במפורש, יש הרבה בתי כנסת, כל המוציא ספר מבית המדרש, גזל בידו. זאת אומרת, מה זה גזל? זה לקחתי משהו שהוא לא שייך לי. זה גזל. אני נוגע במשהו שהוא לא שלי. אני לוקח ממישהו שבעצם לא שלי ולא מגיע לי. לקחתי משהו שהוא לא מיועד לי. ובעצם שעברתי על זה, אני עובר על כל התורה. כי יהודי מאמין צריך להאמין. מה ששלך, שלך. בשמך יקראו לך. ואת שלך ייתנו לך. ואין אדם נוגע, אתה לא יכול לגעת במה שלא שייך לך. ואם אתה עובר על זה, אתה עובר על כל יסוד התורה. אם אני אקרא ליותם עכשיו, דניאל, הוא לא יבין מה אני רוצה ממנו. זה לא אני. דניאל, אבל זה לא אני, אני יותם. אבל דניאל, מה אתה רוצה מדניאל? דניאל, לא יודע, מה אתה רוצה מדניאל? זאת אומרת, אני מנסה להפוך את היהדו, אני מנסה להפוך את המהות שלו בזה שאני הופך את השם שלו. ואם אני לוקח משהו שהוא לא שלי, אני הופך את המהות שלי בעולם. אני הופך להיות גזלן. אומר המסילת ישרים, העיקר אצל השם יתברך, זה הבחינה איך אתה בממונות. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, שני פנים, לא פנים, לא, אין אחד אצל הקדוש ברוך הוא, תמיד יש שניים, שמאל ימין, למעלה למטה, בטן גב, תמיד יש צדדים, מזרח מערב, דרום צפון, שמיים וארץ, תמיד יש שניים לכל דבר. גם בדבר הזה ממון יש בו שניים. מאיפה לומדים? מהמילה ממון. אם אני אקח את המילה ממון, יש שם מ, ו ונון. ואם אני אכתוב את האותיות במילוי, זאת אומרת, אם אני אכתוב את האות מ, אז זה יוצא מ ומ. ועוד מ זה מ ומ. וו זה וו, א, וו. ונון זה נון, וו, נון. זאת אומרת, תחילת המילה ממון, אם אני אכתוב את האותיות במלא, גם בסוף יצא לי ממון. רק השאלה, איך אני מביא את הממון? אני מביא אותו לכתחילה בקשרות, או שאני צריך לעבור את המום, מום, וו שנגררתי, והנון של התומה. זה השאלה. איך אתה מביא את הממון שלך? ועל זה אומר המסילת ישרים, אמר הקדוש ברוך הוא, ההקרבה הכי גדולה שאפשר להקריב לי, זה איך אדם מקריב את עצמו בהכנסותיו ובפרנסתו. האם מאמין שכל מה שאמר הקדוש ברוך הוא אמתו? זאת אומרת, מה שלך הוא שלך? אתה מאמין שמה שלי שלי? ובשביל לקבל את מה שמגיע, אני לא צריך לגנוב מאף אחד? אני לא צריך לגזול מאף אחד? אני לא צריך לעבוד על אף אחד? ועל זה אמרה תורה. צער יורד בעולם. מתי יורד צער בעולם? כאשר אדם לוקח את מה שלא שייך לו. כאשר אדם נוגע במה שלא שלו. אדם, הוא היה אדם הראשון. תראו, תנא דבי אליהו מתחיל ישר באדם הראשון, שהוא גורש. ואומר התנא דבי אליהו, הוא מביא דבר פלא, הוא מביא דבר מאוד יפה. הוא אומר ככה, הוא אומר, האדם הראשון היה צריך לחיות נצח. ירד לו לאלף, ומתוכם עוד 70 נתן לדוד המלך. זה מי שקצת למד, יש את האבות שנתנו לדוד המלך, ויש גם את
אדם שנתן דוד המלך, ויש שם עניין, הרב גדעון, דיין צדיק בירושלים, ועוד גדולים מסברים את העניין על, על הזוהר שמביא 70 שנה הם נתנו, 70 שנה הוא נתן, אז זה חי 70 שנה, שזה 140. אז כתוב שהכמות שהיה חי, היה חי פי 2. זאת אומרת, אתה עכשיו חי נגיד 30, אבל ה-30 שלך זה 60 של דוד המלך, כי הוא לא היה מבזבז זמן לבטלה. אז החיים שלו היו עוברים, היה לו אריכות ימים. זאת אומרת, אבל לא נכנס, זה לא העניין שלנו. מה העניין של אדם הראשון? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מכל העץ תאכל. מה בא לך לאכול? תאכל. כל הטעמים, כל העצים, לך, תקטוף לבריאות, תברך, בורא פרי העץ, תאכל. אבל מעץ הדעת לא תאכל, אל תאכל ממנו. זאת אומרת, אם אני אומר לך לא, זה לא שלך. מה עשה האדם הראשון? נגע במה שלא, שלא. מה הוריד על עצמו מיד? צער. קין ואבל. קין לוקח אחות. אבל לוקח שתיים. קין אומר, רגע, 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 זה לוקח שתיים, אני אחד? רוצה אני יותר ממנו. אני רוצה שיהיה לי כמו. מה הוא רצה? את מה שלא שייך לו. רצח את אבל אחיו וירד צער לעולם. וככה עד היום צער יורד לעולם. מתי יורד צער לעולם? שאדם מתעסק בגזל. אדם נוגע במה שלא שייך לו. ואיך יודעים באמת שגזל זה צער? אותיות גזל זה צער. שגימל זה 3 ימים לבכי. כשאדם יושב שבעה, אסור לבכות יותר משלושה ימים. אם ממשיך ובוכה ביום הרביעי, הוא ימשיך לבכות כל השנה ועוד שנים. אז 3 ימים לבכי. זין, 7 ימי 7. למד, 30 ימי אזכרה. גזל זה אבדה. גזל זה צער. יש לך גזל? לקחת עם מישהו, מה הוא? שאני לוקח עם מישהו, אז מה הוא? הוא נקרא? שנאבד לו. נאבד לו. מי לקח לו? הגוזל. הגוזל מהנגזל. הנגזל נקרא, אבד לו. הוא אבד לו, נאבד לו. אני נקרא שגזלתי לו. אומר הקדוש ברוך הוא, ומי אמר שאין מידה כנגד מידה? כל העולם זה מידה כנגד מידה. אתה לקחת? אתה תחזיר. ואם לא תחזיר את מה שלקחת, אני אקח לך משהו אחר. אולי אין לך כסף להחזיר. אבל רבותיי, מה אומר לך בדמייך? זהו, נגמר דמייך או יש פה עוד דמייך? בדמייך חיי, אומר הקדוש ברוך הוא, שני דמים יש, דם של ממונות ודם של נפש האדם. אנחנו עשויים מבשר ודם, ואדם שמתעסק בכספים, על כסף הורגים אנשים? על כסף רוצחים אותם אחד את השני? זאת אומרת, הכסף מביא דמים, כל העולם היום סביב הכסף. כל העולם היום מוכן להרוג אחד את השני בשביל הכסף. אנשים הם רוצחים אחד את השני בפה, בשביל שהוא יעלה והוא ייפול והוא יהיה לו והוא לא יהיה לו. זאת אומרת, כסף הוא מלא בדמים. נכון, נכון. למה? למה זוז? כי לא, יפה, יפה. מביאים המפרשים, למה נקראים הכספים זוזים? למה? שנזוז מדמים רעים, נזוז מזה, לא נרדוף אחרי זה, ולדעת שגם אם זה היום אצלי, מחר זה אצלו, כי זוזים זזים. זה זז ממני אליך. אהבת קושקוש, אה? אהבת. אז אומרת התורה שני סוגי דמים, שתי סוגי דמים. דם בשר ודם ודם של כסף. לכן, אם אתה לקחת בכסף ולא ישבת, ייתכן ותחזיר בדמים של בשר ודם.